אנחנו נפגשנו לפני מספר שבועות, ואני יכול להרגיע אותך ולומר לך שבכל עת שנצטרך אנחנו ניפגש, שכן שנינו חונכנו על כך שהמדינה קודמת לכל, אני לא שכחתי את זה. זה לא הוצא בהקשרו, הוא יודע בדיוק מה הוא אמר. גם הוא יודע וגם הקהל שמחה כפיים יודע למה הוא מחה כפיים. נתניהו ואני גדלנו על כך שהמדינה קודמת, אני לא שכחתי את זה. היה מצער שאירית אם הייתה פה היום, הייתה יכולה לומר. היי, דווקא הכניסה לו היום ברדיו. והיא תושעה, מעניין אם היא תושעה, אני מקווה מאוד ש... כן, קלמן. יש אנשים שאפשר להוציא אותם מהפוליטיקה, קשה מאוד להוציא את הפוליטיקה מהם. והנשיא ריבלין הוא אחד מהאנשים האלה, אני לא זוכר בימי חלדי, 40 ומשהו שנה, לפני זה אני לא זוכר, נשיא שהיה עסוק כל כך הרבה בפוליטיקות הקטנות האלה. אתה נשיא, תתרומם מעל זה ותעזוב כבר את העקיצות הקטנות האלה, תעזוב את זה. פואר. אולי, אבל כן. הוא צודק. מה שריבלין אומר, הוא צודק. התחושה היא, נכון, דיברנו על נתניהו בהודו וזה, על הכיפק. אבל אנחנו רואים, אנחנו רואים שהבן אדם מתעסק יותר ויותר בעניינים הקטנים שלו, בפוליטיקה הקטנה שלו. אבל זאת לא השאלה, השאלה אם נשיא המדינה תפקידו להיות עכשיו... לא, זאת לא השאלה, השאלה אם נשיא המדינה צודק. לא. זאת השאלה, הוא צודק. מה פתאום? כן, כי הוא אומר את האמת. אולי הנשיא ימתח ביקורת על מחירי הדיור ועל כחלון שלא עושה את העבודה. באמת, זה לך נשיא מדינה? שיחזור לכנסת! שיחזור לכנסת! לא לצעוק, לא לצעוק! לא לצעוק, גלית, גלית. מספיק פוליטיקאים יש לנו, דמות אחת ממלכתית, אחת שתהיה מעל לכל השכלה ומעל לכל הרבת. אבל כשאת אומרת ממלכתית, אני מתכוונת בעד ביבי. לא, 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 לא! פרס היה בעד ביבי! פרס היה בעד ביבי! פרס היה בעד ביבי! אפילו פרס ידע להתענות מעל עצמו! שאני ואתה נרגיש משויכים אליה ומזוהים איתה ומחבבים אותה באותה מידה, is all yes! מי? תני שם אחד, מי? לא, הפוליטי! מי שיכול להגיד שאני איציק? כן, יצחק נבון היה כזה. נכון? לא, לא, עכשיו, יצחק נבון, נכון. אפילו סילן פרס היה יותר ממלכתי. הוא אמר משפט... אבל שנאתם אותו! לא, לא, בסוף אהבתי אותו. הוא אמר משפט אחד יותר בעייתי, משום מה ש... הוא אמר, הילדים שלי על הכיפק. עכשיו... לנתניהו קרה משבר מאוד קשה, בשבוע הזה לא משנה מה זה, זה משבר מאוד קשה בזה. זה אישי. זה הכנסה לא ראויה על כלום. מה זה הילדים שלי על הכיפה? כאילו, למה אמרת את זה? למה הכאבת לבן אדם במקום הכי כואב? באמת, אתה יודע, אף פוליטיקאי מכל ה-120, הוא פותח לא אמר את המשפט הזה או משפט דומה לו בעניין הזה. כי כולם יודעים, גם כל הפוליטיקאים יודעים שיש להם את הסודות הקטנים שלהם. אני חושב שזה יותר מחמור מהעניין. אני בעיניי... תודה טובה לבוגר אורציון פה. הפרשנות הזו, ועכשיו שאתה אומר את זה, כזה קטן הנשיא הזה, באמת. לא, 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 לא נגיד, לא, לא. אנחנו לא נותנים ציונים בגוד חס וחלילה. לא נותן ציונים. אני אגיד לך משהו, אבל כשהוא אמר, אני גדלנו על כך שהמדינה קודמת, אז חשבתי שאם היו אומרים עליו בגלץ, המדינה קודמת, אם היו אומרים עליו אולי פשיסט במקום חצוף, אולי זה היה עובר, כי המדינה לא קודמת לכלום, כי מה זה? המדינה קודמת. אתה רוצה שאנחנו נלמד אותך שגם מפה אפשר להשאיר? לא, לא, אני לא אמרתי. אני רק שאלתי אם המדינה קודמת לכל.